כמה טבעי זה עבורנו ליצור קשר עם הסובבים אותנו, להבין את האחר ולשתף פעולה במהלך משחק או משימה. אישורים אלו אולי נשמעים לנו פשוטים, אך לילדים רבים שהובחנו על הרצף האוטיסטי הן עשויות להיות אתגר יומיומי בתקשורת עם הסובבים אותם. כל אותן פעולות משתייכות לתחום הכישורים החברתיים. כישורים חברתיים הינם מכלול של מיומנויות ויכולות של האדם, התורמים לקשרים בין אישיים ותקשורת עם אנשים אחרים. משחק שיתוף פעולה הינו סוג טיפול בולט בפיתוח מיומנויות כישורי חיים ושיתוף פעולה בקרב אותם ילדים. האמבורגר שלנו הינו משחק לימודי אינטראקטיבי הנועד לסייע לילדים על הרצף האוטיסטי לתרגל ולפתח תקשורת טובה יותר עם העולם הסובב אותם. המשחק פותח כדי לעודד את שיתוף הפעולה בין המשתתפים, תוך דגש על חלוקה לתורות, הבנת האחר ועיקרון הסובלנות. המשחק מיועד לשני משתתפים על מחשב אחד. על המשתתפים להרכיב את האמבורגר צעד אחר צעד, כל אחד בתורו, ובכך יוכלו התלמידים לרכוש מיומנויות חברתיות באמצעות שיתוף הפעולה ביניהם. במשחק קיימת אפשרות של משחק מותאם. במשחק המותאם, המורים יוכלו להתאים את הגדרות המשחק לפי רמת תפקודם של התלמידים. הנתונים של התלמידים במשחק המותאם יישמרו ויועברו למערכת המעקב. במערכת המעקב, המורים יוכלו להוסיף תלמידים חדשים, לערוך את פרטיהם ולבצע מעקב כולל אחר התקדמותם. ומה המורים מספרים על האמבורגר שלנו? אנחנו נשלב את המשחק בשיעור של כישורים חברתיים. שיטה מדהימה, התלמידים שלנו חייבים לשחק בזה. לראות אותם מתחילים לשתף פעולה ולהעביר ביניהם את העכבר, זה מדהים.